אפרופו ניקיונות, תשמע, מחר הם באים ואנחנו צריכים לנקות את הבית. את חושבת שמישהו ירגיש אם הבית נקי או מלוכלך? אבל אם את רוצה, אני מוכן לעזור לך. זה לא לעזור לי, החלטנו שאנחנו מנקים את הבית יחד. בסדר, תתחילי את ואני אבוא אחר כך. אוקיי, אני הולכת לנקות את השירותים ואת חדר העבודה, ואתה תנקה את החדרים הגדולים, את הסלון, את חדר השינה ואת חדרי הילדים. ומה עם המטבח? את המטבח מנקים רק בסוף. אני עוד צריכה לבשל כמה דברים, ויהיה צריך גם לשים את הכלים במדיח. טוב, הכל פה? כן, הסמרטוט, חומרי הניקוי וגם הדלי. אבל לפני שאתה מתחיל לשטוף צריך לטאטא, נורא מלוכלך. יותר טוב עם שואב אבק, לא? איך שאתה רוצה. רגע, שכחנו את הכביסה. אין כביסה, אבל יש לי כמה חולצות שצריך לגהץ. לא עכשיו, אני אגהץ אחר כך, ואתה אל תשכח לשים סבון בדלי. כן, המפקדת.